שאלה טובה, לאחר שזמן קצר קודם תקפת אותם בטוויטר. כשנשאל בנושא צפון קוריאה, תראי כמה הוא שותה. אמירות בוטות. בוא. עוד? מוטיב את כל המקור. כך. חזי. יאללה, זהו. עכשיו לשאר העניינים, ובראשם עוזי ארד, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי. יאללה, קח אותו. הפקיד את זה על ידי ראש הממשלה. די. עכשיו זמן רב למכור. מספיק. אבל עם הזמן ארד הפך לאחד ממבקריו החריפים של נתניהו. במהדורה המרכזית אמש חשפה כתבתנו לילי נעים את עדותו של ארד בפרשת כלי השיט, פרשת 3000. בין השאר אומר ארד בעדותו, העולם יודע שמולך הוא האיש של... לפני שהוא יחרבן, דודי. טוב, תירגע. שותה קפה והוא מחרבן. היו אחראים על חומות שחסמו את הראיות מלהגיע זהו, אל תיתן לו יותר, זהו. העסקה של ביבי עם שמרון, אל תספר לי ולהפך. מולך ושמרון הם אינם עובדי מדינה, לא מחויבים בכללים, בדיווחים ובניירת. זהו, מספיק, כמה? זה ליטרים.